אז להקת הבנים, הגיע הזמן שתראו מה קבוצת הקיי-פופ בשלה לכם. מוכנים? הופה. הנה. הופה. אימא'לה, מה? וואו, זה מעולה, סליחה. תראה את פאני. וואי, זה קיי-פופ של החיים. פאני מיין. תשמעו על הרצפה ותשמעו כמה מילים. עכשיו נגיד לכם את מה שכולם כבר יודעים. בן, השניצלים ממש לא טעימים. בשביל לחתוך אותם צריך כמה מסורים. גם מתלוננת, כל הזמן סובלת. למה הגעת לאח, היית בבית כבר נשארת. עוד ככה ילד, תמיד היא מאחרת. כי יש לנו נגררת. אנחנו פה אז תיכנסו לעניינים. כמו התקציב אתם נראים על הפנים. אולי תתחילו לעשות את הכלים. נשרים לכם את השם ללהקת הנתינים. אנחנו פה אז תיכנסו לעניינים. כמו התקציב אתם נראים על הפנים. אולי תתחילו לעשות את הכלים.